איך קורה שאנחנו שולחים מאות ואלפי חיילים לקרב, וחלקם לא חוזר, לא עולה שום דיון באופציה מדינית. מלחמת לבנון השנייה, אף אחד לא שאל ואף אחד לא חשב שיש אופציה מדינית. עופרת יצוקה, אין דיון בחלופות המדיניות. בוועדת חוץ וביטחון לא היה שום דיון, בממשלה לא היה שום דיון, בקבינט כמובן שלא. צוק איתן, אין שום דיון בחלופה מדינית. התהליך הזה בעצם נמשך לאורך כל הסבבים והמלחמות שאנחנו נלחמים. לא שלא הייתה בדיקת חלופות. לא היה דיון אחד, לא חס וחלילה בממשלה. לא היה דיון אחד של מעבר לשני אנשים. פסילתן על הסף של חלופות בתחום המדיני, בלי שאלה הוצגו לקבינט, מנעה מחברי הקבינט לשקול חלופות אלה ולדון בסיכוייהן ובסיכוניהן. העצה הכי טובה לשר בקבינט, שבדיון כזה ישאל שאלה אחת. אנא תציגו בפנינו את כל החלופות שבחנתם ותשכנעו אותנו שהחלופה הזאת עדיפה לאחרות. הדיון הדי פשוט הזה לא מתקיים. הדחוף דוחה את החשוב, ולא מספיק מתקיימים דיונים מתוך הסתכלות ארוכת טווח ומתוך תכנון אסטרטגי רחוק. כמה דיונים היו בוועדת חוץ וביטחון שהכותרת שלהם שלום? כמה הסכם? האם היה דיון בנושא של היוזמה הסעודית? עוד לא. נשים עושות שלום יזמו ופעלו, הן מעלות דרישה אזרחית לגיטימית, חוצה מפלגות וחוצה שיוך פוליטי. לפני שבוחרים בדרך הצבאית כברירת מחדל, לבחון דרכים אחרות נוספות לפעולה. יצאנו למהלך חקיקה כדי להבטיח שתדע כל אם וידע כל אב שילדיהם יוצאים לקרב רק לאחר שנבחנו לעומק, קודם לכן, כל החלופות האחרות. הרעיון הוא באמת להעביר הצעת חוק שעוסקת בחלופות מדיניות שנבחנות, אבל לא רק בעת חירום. חוק חלופות מדיניות תחילה תייחס להקצאת משאבים לבחינה ופיתוח של חלופות מדיניות. אנחנו רוצות יוזמה ישראלית, חיפוש פרואקטיבי אחר פתרונות ארוכי טווח, שיבטיחו שקט וביטחון לאורך זמן. החלק השני עוסק בהקדשת זמן לדיונים בחלופות האלו, מבקש לוודא שהקבינט יקיים דיונים אסטרטגיים על חלופות מדיניות באופן קבוע ושגרתי. החלק השלישי של החוק מסדיר מנגנון של פיקוח ובקרה, ומה שאנחנו קוראות השיניים שלו, על מנת שנוכל אנחנו כאזרחיות ואזרחים לוודא שהתהליכים הללו אכן מתקיימים. החוק הזה הוא מאוד נחוץ. יש בו כדי להציל חיים. ברור לגמרי. אחרי הפעלת כוח צריך לעשות המעשה המדיני שאמור להשלים אותו. אני יודע בהחלט שיש חשיבות לדחוף את הממשלה והקבינט לדיונים מעמיקים בכל החלופות. ולהכין את החלופות המדיניות והצבאיות להשיג את היעדים הלאומיים. ציבור גדול של אנשים, במקרה הזה הם אפילו נשים, דורש מממשלת ישראל תהליך שיאפשר לציבור בישראל בקרה על קבלת החלטות בנושא הכי קריטי ביחס לאזרחי מדינת ישראל. אנחנו רוצים חוק שיעזור לממשלה לעשות מה שהיא צריכה ברגעי לחץ. לחשוב על כל החלופות ובאמת לבחון את כולם. לכן אני גם תומכת. בהצעת החוק שלכם. אני מייחסת חשיבות מאוד גדולה לחקיקה, ולכן אני חושבת שגם היוזמה שלכם היא יוזמה חשובה. מאחר והדברים הטבעיים לא קורים בלי חוק, אז אני מברך על החוק.